בוא אחי, בוא. אחי, לאן אתה לוקח אותי? אני לא מבין, אני לא... אחי, להקים את הדגל על הטיל? איפה טיל, אחי? איזה טיל בראש שלך? אחי, מה זה? זה אחי, זה אוהל, זה אמפיתיאטרון, באים לשחקנים. אחי, מה זה פה? בטח שזה טיל. זה לא, זה נראה כמו טיל. אתה רואה פה משהו אחר חוץ מטיל, אחי? זה טיל! אחי, למה נראה שעשינו טיל בבית ספר? אני לא מבין. לא תשפריץ, אחי, ברור שזה טיל. זה לא טיל, בוא, פשוט בוא, סמוך עליי. לא. סמוך עליי, לא, מה אתה עושה? מה? בוא, תשבי פה. תשבי. מה אתה עושה? אבל מה? לא טיל. וואלה, טיל. יום ראשון הגיע וליובל אין כבר כוח, בשיעור נרדם מהכיתה הוא מת לברוח, גם ככה לימודים לא נכנסים לו אל המוח. תמר לא מדבר עם המורים עד ליל הסדר, הוא כל היום בחלונות מרגיש כמו איזה גבר, נהג כמו מרוקאי חשקנטוס כמו נעמי שמר. אצלנו כאן בשכבה קיבוצניקים ומושבה, אין שיעור יש ישיבה, עבריינים מהקריה. אצלנו כאן בשכבה יש מלא נופיתניקים, בשירותים יש חיידקים, מישהו זרק ביצים, כולם מרגיזים מה זזנו. תמר, נבו, יובל, עוזי, יעקבי, ככה זה י"ב אצלנו. אלון, פלג, עופר, אח של רועי, ככה זה י"ב אצלנו. זה מכל השיעורים, לא צריכים אישור מורים, יש לנו אישורים כתומים, ככה זה י"ב אצלנו. רטטטה, כבר התחילה פה קטטה, דורית קצת מתרגשת והיא הוציאה ממחטה, היגוני כבר שבוע לא הגיע והוא בבלוקון ישן. כמה הוא מעשן, המזגן על קור, אבל חם כמו בגלה, במיקרו יש תור, אני נשאר פה עד הלילה, אל תשתה פה מהמים כי הקולר מקולקל, אם בית ספר זה חברה אז אני הסמנכ"ל. יש לי בגרות מחר ב4 ומתכונת על הבוקר, שנת שירות ומכינה לכל החבר'ה שלה ביוקר, אין לי שקל בארנק אז תקבע לי עוד משמרת, שכבת מנטל אצלנו כאן בשכבה, רייניקים במחלבה, כל דבר זה מריבה, בבאר יש מסיבה. אצלנו כאן בשכבה, אף אחד לא יושב לבד, רוצה להיות שמיניסט לעד, אילון זוהר הוא מטרד, העד שלו מחודד וגם כן מיישלוס, אג'י, אילון, איתה, עמית, שחר, ככה זה י"ב אצלנו. עמית, חמו, אופק, יובל, בטש, ככה זה י"ב אצלנו. זה מכל השיעורים, לא צריכים אישור מורים, יש לנו אישורים כתומים, ככה זה י"ב אצלנו. חניה פנויה ליד השער, אין. רוצה לצאת בהפסקה לסטופ, כן. עלה לאש, לדודה בשיעור, זכוכית חלב שקדים זה הדיבור, צ'ק. אין ספק, מתמטיקה חולשה שלי, האולטרסאונד נראה בדיחה ליד המסיבה שלי. יש פה איזה מישהו מבקש גליל נייר, חלימי מתעצבנת ושואלת מה נסגר. מרב, חגל, שרון, ארבל וגם רייזנר, ככה זה י"ב אצלנו. עדס, יעל, דלי, דורית, שרי, ככה זה י"ב אצלנו. יש פה אווירה של שוק, כולם לבושים צרוף, עמית ניר הפך בקבוק, ככה זה י"ב אצלנו. רפפפפפפפה 27 באפריל, יד למגנים, שכבת מנדלת מסיימים, כי וואלק, ככה זה אצלנו. אצלנו כאן בשכבה, קיבוצניקים במושבה, אין סידה